מתעסק עם שתי הידיים. הוא משתפר. עד החול. זה אל שמלר הוא מתעסק. רגע. טוב, יכול להיות ה... אבל מה שכן, יש לו הדשה הזזה במצלמה. זה מה אומר, זה הזום? הוא עושה, לא, אין לו זום, אבל הוא עושה פוקוס עם הדשה. זה לא פרי פוקוס. טוב. שזה יותר טוב. הקנייה הבאה ש...